עינה גודיבה בפוצ'נה, בפוצ'נה גודיבה גלגושום, חברכה גודיבה, חבכתה את הסנתה בלה אחת שולי ודה. לא קודנה שלם סבא, דבר, תק בכתה קייה יעני שולי ברכה, עינה בה פוצ'נה פלוטה. סוני, רבה גבי ועלי, רבה כבוד גבי ובאף, בתות רבה שולי קייל והיוודה, עגלי ועלה בנשה, אחוות, מון יועץ. חבך שואפתה דילה מרה, אברהם מירה, מחור ברוני חנוגה, מה דוקטור ירדם לבדה, דוקטור דיאלה דרמנה ולאץ' מנדיק ירדם לבדה. גם לזלה בלדבחתה, מראה לזדי, אתה ברונח בפרגני. העינה חדר אלכה, נבלו העיניף. תנגיר. אתה עידב מטבילה, הנה העיניף פגל אלו, וקורת. ברעיונה בשלם, יש בטלי לנשום, איבדה, נפס אנטוי, אחר דברעיונה פרגללה. רבה, לא איבדה קייאת, כאילו נשא, חן דוקטורי, מוקטורי, דעתו, רבה שולי קייאבה, דעת בכתי. במה, הנה אורה ולה כאילו ואלו, כאילו כפרים ואלו גורה שולה, יעני זה לעינה כולה שולה בלה יעלה דרמני ועדה, כולו רשבחתה ואלו. כך. רד, זוכרת יש שם תרופות סלטה אחרות? שהיו משתמשים, תרופות טבעיות? אמרן לך. אנתי לשם שכה, נאמריך אינה פלט לך יערה, אבסס, אנתי גמך, גל מוהה לושלה, ברה מטוף חגתה קערה, לושלו קל דך דקולו, מטוף לרש, מטוף לרש די אבסס, יבש יבש כולה רימה בגרש לטהרה, ירש בפגיה. סוטי רבה רבה בקף חדרה, יגלה מה יודי חשבת בגלי כולו גל מעבב, כולו חדרו מנקטנה. מה דוקטור מדלו מגרמניה, כולו שקלנטלו ועינה בדלו, מרו עץ מנדיק לטי ועדה לך, יא בכתה אחה בפשע. למה צבא יאנסטוליה טבבה? מה יודעים? וחיו מריחה בכתה ספניורית, שמה ומדם מרילה, שים מדהימן, אבל ככה מנדיקו את הגלב. הדירה הבכתה מרלעת מרק לבדון, תראה את האשוי ויתווה ינחוגל חונגל רשסטאול. מרוי הבכתה שיתלה דוגלנצ'ילה, בעינה עיני דווגה. מדהילו לכם מה בודי, בעינה יתב לה. מדמחה לה לשערה, עינה מדלו, עיני חליצ'ה, מטווה לו לשערה, מרחה בדמחה, תחה בדת, ריקודיה מסאז'ה, תרשו את האש ובעלי לת, יתב לה נסטור כאן כולו. חלתי חלונתת דעדי, ברעתיו ידל לה, תא מידולה הושב זלה, חנתי חדרה מנשיטה. מה להבת לו? אונש זנגיני לו, רבה פסטו, אין רבה דוקטורים בללו, אינה למה שתוכלו דרמן הבאב. אכן, דאי,
מרקיית חג'ית, אינה מן חכם איגוימה, חג'י. בל כשאולה פשיחה ירדם גוד. אמבללו ינדו גוירה, ינדו גויים. מה בדלה בדלה? ברעתה נורמל חדרה.